אז במשך 12 שנים עבדתי בעצמי בחברות הייטק, עבדתי בנייס מערכות ובסנדיסק, ניהלתי מחלקות כלכליות, והייתי מהעובדים המתנדבים, כמו החבר'ה הנפלאים בשטראוס. לפני שנה החלטתי שאני לא מסתפקת בקמצוץ התנדבות הזה, והחלטתי לעבור לעולם החברתי, ולשמחתי הגעתי לעמותת פידל, ופה אני רואה את הכיף של להיות בצד השני ולחבר גופים עסקיים לבוא ולהתנדב אצלנו. לא רוצים שהחברות האלה יהיו בכספומט שנותן כסף, אלא נורא אוהבים את המעורבות שלהם ורואים את החשיבות שבהתנדבות בפתיחת עולם חדש לילדים ולבני נוער האלה. והפגישה עם אנשים כמו העובדים של שטראוס, מבחינתם זה פתיחת איזשהו צוהר, קודם כל להתחיל לחלום בכלל, לראות שיש דברים אחרים ודברים טובים שהם יכולים לשאוף עליהם. ואם היום זה נראה רק בגדר חלום ולא ייתכן כי זה כל כך רחוק, עצם זה שהם מתחילים להכיר את העובדים באופן אישי, ללמוד בכלל לשמוע מהם, זה גם מה שעשינו במפגש פה, איך מגיעים בכלל לעבוד בשטראוס, מה צריך ללמוד וכו', נותן להם כבר איזשהו צעד קטן וראשון לכך שאולי זה לא יישאר רק בגדר חלום, אלא שזה יגיע למציאות. הקשר עם שטראוס התחיל בכך שכל עובדי המטה הגיעו אלינו למרכז נוער, לעשות פעילות משותפת עם הבני נוער שלנו פה. כל העובדים סיפרו על התפקידים שלהם, הילדים סיפרו מה הם לומדים, העובדים כמובן סיפרו אליכם איך מגיעים בכלל לתפקיד כזה, מה לומדים בהתחלה. הלהקה שלנו הופיעה, ובמהלך ההופעה... הצליחו לעורר את כולם, בסוף ממש כל הבכירים של שטראוס, וגם אצלנו הגיעו משום ועד מנהל, פיזזו איתם על רחבת הריקודים, היה ממש כאלה. כולם מצאים את עצמנו לומדים ביחד, לומדי שטראוס. המפגש שיהיה, מאוד מעניין אותי לשמוע איזה בקרה, אם בכלל, שטראוס עושה גם על הפרויקטים. כי בעצם אתה יכול להחליט לתרום לפרויקט, לתת את הכסף, אבל לא לדעת בדיוק מה קורה איתו, אז מאוד מעניין אותי לדעת ולשמוע האם יש איזושהי בקרה, איזשהו ליווי, האם מגיעים לראות את המקומות. אז איפה שטראוס אולי רואה את התרומה שלה ולהביא את הנושא הזה וההיכרות באמת עם מדדים ויעילות לתוך המגזר השלישי ששם זה.